אתם אוכלים אותו לפחות פעם בשבוע, בבית או בחוץ. הוא מגיע בשלל צורות והוא טעים, בריא והכי ישראלי שיש. חומוס. הכל התחיל במדינה רחוקה הרבה לפני הספירה. התגלית פרסה כנפיים והחלה להתפשט בכל האזור. כל מדינה החלה להשתמש בקטנייה המסתורית בצורה שונה. במזרח התיכון הכינו ממרח חומוס עם כדורי הפלאפל. בהודו הפכו אותם לקמח. בתוניס טיבלו את הגרגירים. ובטורקיה קלו אותם. החומוס אפילו הגיע עד לארגנטינה הרחוקה, שם בכלל בחרו לשים אותו על פיצה. לכו תבינו. אז מה יש בחומוס? חימצה בעברית, שמשגע את כל העולם כבר אלפי שנים. קודם כל, מדובר בסופר פוד. כן, כן, חומוס הוא אחד ממזונות העל הכי ותיקים בסביבה. הוא מקור נהדר לברזל ולחלבון, ויש בו גם ויטמינים כמו חומצה פולית שתורמים לבנייה והתחדשות הגוף ולהרגשת חיוניות. יש בו גם סיבים תזונתיים שיסביעו אתכם ויעזרו לעיכול. במילים אחרות, איזה כיף שחומוס הוא טעים, אבל גם מאוד בריא. הוא עד כדי כך בריא שההמלצה היא להוסיף חומוס לתפריט היומי של תינוקות החל מגיל חצי שנה. חומוס הוא מאכל עשיר בחלבון, וכשמוסיפים לו טחינה, החלבון הופך למלא יותר. ואם בטחינה עסקינן, תוספת הטחינה בחומוס גורמת לכך שאין צורך להוסיף שמן בכלל, מה שהופך את הניגוב לבריא עוד יותר. ואם כבר ניגוב, שמתם לב שאחרי ניגוב של חומוס אתם שמחים יותר? תגידו תודה לטריפטופן, חומצת האמינו שמשתחררת בגוף. זה הסרוטונין המפורסם שמשפיע על מצב הרוח שלכם. וטיפ אחרון, חומוס ידוע כי משפר ומחזק את כוח הגברה. תודו לי אחר כך. כמו שאתם בטח כבר מבינים, החומוס הוא כוכב והוא פה כדי להישאר. יש לו עדת מעריצים, קבוצות פייסבוק שסוגדות לו ועמודים שלמים באינסטגרם שמהללים את שמו. השאלה האחרונה לסיום. איך אתם אוהבים את החומוס שלכם? בדוך או בסיבוב?